מתגרש, אתה מתגרש. אז זה שוב פעם, הל ונכנס לתת מודע שלך, ואתה אומר, בוא'נה, אולי אני צריך להתגרש, לא יודע, אם כולם חכמים, אולי אני טיפש. אז גם אם אתה בריב הכי קטן, אתה אומר, בוא'נה, אולי תקשורת צודקת, אני צריך להתגרש, אולי, אתה יודע, בקטנות, אני מדבר ריב קטן, לא הרבתי את הכוס מהסלון. סתם דוגמה. לאורך כל השנים הופיעו ידיעות בעיתונים שרמזו על בגידות של גולן. היה כתוב, זאת נראה בלונדינית ולא עינת לב. זה לא משנה היום לאן אתמול עלה